שלום לכם וערב טוב מירושלים. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי, עם כל ענייני היום. 432 נדבקים בקורונה ביממה האחרונה. מספר החולים הקשים עומד על 46. מספר המונשמים נותר יציב, 24. קבינט הקורונה התכנס היום והחליט על שורה של הגבלות חדשות. ההתקהלות תוגבל ל-50 איש. חתונות באולמות סגורים עד 250 איש. החל מה-9 ביולי יוגבלו החתונות לעד 100 משתתפים. ובתי הכנסת יוגבלו עד ל-50 אנשים, גם התפילות במרחב הפתוח יוגבלו. אנחנו פותחים איתך, הלל ביטון רוזן, כתבנו, מהן ההגבלות החדשות? כן, אז באמת ההגבלות החדשות הן כמו שפירטת, מלבד עניין המועצה להשכלה גבוהה בעצם, שכרגע מנחים אותה לקיים בחינות ל-350 אלף סטודנטים שיש במדינת ישראל מהבית. עכשיו, ההחלטה הזאת בכוונה אני מתחיל איתה, כי כרגע האוניברסיטאות בצד על גבול הנפשע, פשוט אומרים, אנחנו לא מקבלים את זה עד שלא נקבל צווים. ממש ככה, תוציאו צו בריאות העם שמגביל אותנו, ואולי אנחנו נחליט ככה, אנחנו לא מוכנים בגלל חשד להעתקות, ופשוט בריאות הציבור כרגע פחות מעניינת אותם, ובטח בריאות הסטודנטים שלהם, והם כרגע עומדים על הנושא הזה, שזה ככה בדקות הקרובות, גם אוניברסיטת אריאל, גם אוניברסיטת חיפה, גם אוניברסיטה העברית וגם עוד מכללות, פשוט אומרים, כל מבחן שאנחנו החלטנו שהוא יהיה בקמפוס, מבחינתנו קורה בקמפוס. אני לא זוכר דבר כזה שאוניברסיטאות יוצאות כנגד החלטת ממשלה. יתרה מכך, חתונות. בימי בין המצרים, בין י"ז בתמוז, זה יוצא עד 9 ביולי ועד אחרי 9 באב, שזה ה-31 ביולי. כרגע ההחלטה היא שבאולמות סגורים, חתונות, עד 100 איש בתקופת התאריכים האלה. לפני כן, וכנראה שגם לאחר מכן, אם הקורונה, בעצם ההתפרצות תיבלם, כן. אז אנחנו נחזור ל-250 איש. אנחנו רואים עלי להגבלות גם על התפילה בבתי הכנסת, נכון. גם על התפילה במרחבים הפתוחים, שגם שם כרגע עד 19 איש מותר להתקהל בשטח פתוח, תפילה במרחב פתוח. נכון, ודווקא באמת בשטחים סגורים עד 50 מתפללים, שזה באמת משהו שחוזר להנחיות, לוויות לא עלינו, וגם בריתות עד 50 אנשים. אולמות מופעים, כדוגמת אירועי תרבות, תיאטראות, עדיין נשאר הגבלה ל-250, אבל חשוב פה להחריג שאולמות תיאטראות לדוגמת הקאמרי, הבימה, מועדוני הזאפה, איפה שאישרו מעל 250 אנשים, בהתאם להגבלות אחרות של מרחק, מסכות וכדומה, זה עדיין נשאר קיים, ולא רוצים להחזיר את ההגבלות הישנות אל הסל ההנחיות החדשות. כן. כל הדברים האלה באמת מצטרפים לזינוק בתחלואה. 432 זה מחצות. ביממה האחרונה אנחנו עומדים על 637 חולים חדשים, עלייה בחולים הקשים, עלייה במונשמים, והיום שר הביטחון וראש הממשלה החליפי בני גנץ אומר שהוא, כמו קודמו בתפקיד, נפתלי בנט, בעצם רוצה לקחת אחריות על המלחמה בנגיף הקורונה. הוא אומר, משרד הביטחון בעצם זה המשרד הגדול והחזק שיכול כן. לטפל. כשהוא דורש להעביר למעשה את הניהול האופרטיבי למשרד הביטחון. נכון מאוד, וחשוב גם לציין שהוא בעצם מצטרף לטענות של ראשי ערים שבעצם טוענים על חוסר שיתוף פעולה. שוחחנו עם לא מעט ראשי ערים ביומיים האחרונים שבעצם טוענים חוסר שיתוף פעולה מצד משרד הבריאות איתנו. על כך יולי אדלשטיין הגיב אתמול, שאומר, אני לא מתעסק עם ראשי ערים לעומתיים, שהוא רומז לכל מיני ראשי ערים שהיה איתם דין ודברים. באמת נשאלת השאלה, האם ראש עיר שלא מסתדר עם שר הבריאות או משרד הבריאות, התושבים בעיר שלו צריכים לסבול? נקווה מאוד שלא. הלל, תודה רבה על העדכון הזה. ראש הממשלה ושר האוצר הודיעו על תוכנית חדשה לסיוע לעצמאים ולמגזר העסקי ממש לפני שעה קלה, בהיקף של 2 מיליארד שקלים שתצא לפועל בימים הקרובים. התוכנית כוללת מענקים מיוחדים עד לגובה של 400,000 שקלים. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, שלום, ערב כן, טוב. כן, ערב טוב. כאמור, סוג של אפשר לנשום לרווחה מבחינת אותם עצמאים שיצאו לרחובות בשבועות האחרונים והפגינו נגד ההפקרות שלהם? מדובר על צעד נכון, צעד טוב, בכיוון הטוב. לא מספיק לטעמי, אנחנו מדברים על 2 מיליארד שקלים. זה באמת, זה ממש לא בהיקפים שהמשק כרגע צריך, אבל עדיין מדובר במענקים, כמו שאמרת, עד 400,000 שקל. עסקים ממחזור של עד 20 מיליון שקלים, שנפגעו לפחות 60% במחזור שלהם, יהיו זכאים למענק. עסקים ממחזור של עד 100 מיליון שקלים, שעד היום
מעל 20 מיליון שקלים לא התייחסו לעסקים האלה, אז הם גם יקבלו את המענק. אם הם נפגעו לפחות ב-80%, זאת אומרת כמעט נסגרו. אנחנו מדברים על עסקים שכמעט נסגרו, מי שנפגע ב-50%. תראי, יש הרבה עסקים שהרווח שלהם הוא 10-20%. כשהם נפגעו במחזור ב-50%, הם כבר מפסידים, ומפסידים תקופה ארוכה. הם לא ייכללו, רק אלה שכמעט נסגרו, עליהם אנחנו מדברים. וגם אסור לשכוח, ארז, שאנחנו רואים עכשיו את ההגבלות הנוספות על התקהלות. כלומר, שוב, איזושהי פגיעה באנשי ענף התרבות, באנשי התיירות, הסעות, אנשי ענף ההסעות, שגם הם יצאו להפגין. בהחלט, תראה, אנחנו מדברים עוד משהו חשוב גם לעסקים הקטנים. עסקים עם מחזור של עד 300 אלף שקל יקבלו מענק כפול מהמענק שהם קיבלו בפעימה הקודמת. זה גם קצת חדשות טובות אליהם, אבל תראה, מי שקיבל 7,000 שקל יקבל עכשיו עוד 14 אלף שקל. זה לא מה שהעסקים האלה צריכים, זה צעד בכיוון הנכון. ראש הממשלה אומר היום בסיעת הליכוד שהוא מתכוון להיכנס לנושא הכלכלי בעוצמה כמו שצריך. בואי נקווה שסוף סוף זה יקרה. כרגע זה באמת עוד איזושהי זריקת הרגעה, לא מספיק, ממש לא מספיק. העסקים האלה, כמו שאת אומרת, רואים עכשיו את ההגבלות החדשות, המחודשות בעצם, שמוטלות עליהם, הם לא רואים את האופק. כן. צריך לעשות פה משהו הרבה יותר דרסטי, אבל את יודעת מה? זה צעד בכיוון הנכון, ואם ראש הממשלה מתכוון באמת להיכנס סוף סוף לנושא הכלכלי, כמו שאמרים בסיעת הליכוד, אז אולי אנחנו נצא עם דברים יותר טובים בהמשך. כן, הם גם כל הזמן נמצאים בין הפטיש לסדן בעניין הזה של סגירת המשק, שוב פגיעה בכלכלה, כלומר המשק לא יכול להרשות לעצמו כרגע להיסגר שוב, לחזור אחורה לתקופה שבה היינו, אז מנסים, אני מניחה, למצוא את הדרך להלך בין הטיפות, אבל אני רוצה להספיק איתך כותרת שנייה, ארז, השרה להגנת הסביבה, גילה גמליאל, מודיעה היום על כוונתה לסגור את מתחם בזן בחיפה. כן, בתי הזיקוק, צריך להגיד את זה לטובת משרד ראש הממשלה. המל"ל בעצם הזמין עבודה ממקינזי, מחברת הייעוץ הבינלאומית לגבי בזן. מקינזי באו עם תוצאות מאוד מפתיעות, שכדאי לממשלה מבחינה כלכלית לסגור את בזן. יש כדאיות כלכלית כזאת. צריך להגיד שבזן היום מייצרים פחות ופחות תזקיקים, דלק, שהמדינה צריכה. בתי הזיקוק בדרום, באשדוד, יכולים לספק כבר את יצרוכת הדלק. בזן היום מייצרים יותר ויותר תזקיקים לענף הפלסטיקה והרוב לייצוא. בא דוח מקינזי ואומר, אין סיבה בעצם לזהם את תושבי מפרץ חיפה לצורך ייצוא. אפשר לנקות את בזן. אם בעצם מפרקים את בזן, פעם חשבו אולי להעביר אותם למקום אחר. היום אומרים, בגלל שהשימוש בדלקים גם לתעשייה יורד, בגלל הגז הטבעי, בגלל האנרגיה הירוקה. מה קורה באמת במידה וסוגרים את המתחם? במידה וסוגרים, קודם כל צריך במשך כמה שנים טובות, אולי אפילו 10 שנים, לשקם את הקרקעות. הקרקעות רוויות נפט, רוויות חומרים מסרטנים ורעילים. צריך לעשות פה עבודה של 10 שנים של שיקום הקרקע, ולאחר מכן באים מקינזי ואומרים, אם ייצרו שם, יבנו שם, יהפכו את האזור הזה, את כל האזור של מפרץ חיפה התעשייתי, לבנייה רוויה, בעצם יחברו את המפרץ, את החלק הדרומי שלו, עם הקריות, זה יביא רווחה כלכלית למדינת ישראל, והרבה הרבה בריאות לתושבי מפרץ חיפה. חדשות מאוד מאוד טובות לאזור הזה. ולכל מי שאיכות הסביבה חשובה לו גם. כן, אין ספק שמדובר בחדשות טובות. וצריך להגיד גם, משרד ראש הממשלה ביקש את הדוח הזה, קרדיט גדול על בקשת הדוח ועל קבלת החלטה שהיא החלטה אולי, תדעת, פחות שמשרדי ראש הממשלה נוטים לקבל. שרת הגנת הסביבה נכנסה פה בתזמון טוב. אם היא תדחף את זה ביחד עם אבי שמחון, שאבי שמחון כראש המועצה לכלכלה, ביקש את הדוח הזה, שניהם יעבדו ביחד, זה חלום שהולך להתגשם. כן, אולי. ותושבי חיפה באזור ראויים לימים האלה שיגיעו. ארז סדוק, תודה רבה. תודה רבה. בעקבות ההגבלות החדשות של קבינט הקורונה ומשרד הבריאות, גם בצהל מורים על שורה של הנחיות להתמודדות עם התפשטות הנגיף. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו עם העדכון שלך, קובי. כן, ליטל. בהחלט צהל גם הוא נכנס לתוך התקנות החדשות, לתוך אותם הגבלים חדשים שמטיל משרד הבריאות, למעשה קבינט הקורונה, על כל אזרחי מדינת ישראל, וכך למעשה, בשלושה מישורים, אפשר לדבר עליהם.
המישור הראשון הוא אותם קפסולות, כמו שבבתי הספר או במקומות מסוימים מוצעת התוכנית הזאת. כבר בחיל הים מהערב הזה נכנסים החיילים לתוך מערכת של קפסולות. גם בחיל האוויר מדברים על תוכנית כזאת בדיוק כמו שהיה בעבר, כדי לא להדביק צוותים. כלומר, צוות אחד יהיה משעה 8 עד 4, מ-4 עד 4 וחצי יחטאו את כל המטוסים, את כל המערכים, כולל המכונאים, כולל כל מי שבא במגע עם המטוסים, ומ-4 וחצי עד חצות ואילך תהיה מוכנות של צוות נוסף. באשר למרחבים הפתוחים והסגורים, אז שוב, לפי הכללים, במרחבים הסגורים עד 50 חיילים במקום אחד, חיילים קצינים, במרחב הפתוח, כלומר באותם בסיסים שניתן לעשות זאת, עד 100-150 חיילים באותם מקומות, גם בחדרי האוכל, שוב, שיטה שחזרנו עליה כפי שהייתה גם בתחילת הדרך, הרבה יותר מרווח, הרבה יותר פיזור בין האורחים והסועדים למעשה, ואם מדברים על כמות של אוכל בבסיסים גדולים, כמו בסיסי הדרכה, ששם יש אלפים של אנשים, אז חלק מהם כן, יקבלו גם מנות חמות, ויקבלו גם חמגשיות, ולא כולם יקבלו את ארוחת הצהריים בין 12 ל-2, וחלק, יש לומר ביושר, אפילו יקבלו סנדוויצ'ים, כי חשוב מאוד לשמור על הצבא, כי בסופו של דבר, ליטל, כפי שאנחנו יודעים, מטרתו של הצבא היא להגיע למוכנות של מלחמה, וכמה שפחות חיילים ידבקו. כרגע יש בצהל בסביבות ה-300 חיילים, לוחמים, אנשי קבע שמוגדרים ומומתים בנגיף הקורונה, כולם במצב קל, חלקם במלונית, ואם הזכרנו הערב הזה ליטל את המלוניות, אז גם שר הביטחון מורה על חידושם של אותם הסכמים עם מלוניות. כל מלונית כזאת שתחתום עם הצבא צריכה להתחייב לכך שבתוך פרק זמן של 48 שעות הם יפתחו את המלונית, ואז כל הפתרון יהיה מושלם. בנוסף לכך, פעילות נוספת שצהל עושה, הוא מאשר את גיוסם של 250 או עד 250 של לוחמי פיקוד העורף, אנשי מילואים, שבמידה ותידרש לכך המערכת, משרד הבריאות וכל המערכות הנוספות, הם יוקצו לטובת העניין הזה. ישנה כוונה כמה שיותר למעט בחיילי מילואים, גם באימונים, גם במוכנות, כדי פשוט לא לגרום להדבקות יתרות, כי אין לדעת מי שמגיע לצבא, גם כאשר הוא איש מילואים והטוב ביותר והיעיל ביותר, יכול להיות שהוא היה במגע עם חולה מאומת, ואז שרשרת ההדבקות היא כידוע גדולה. גם בנושא ההיסעים, צהל ממשיך בהיסעים המיוחדים שלו, מביא את החיילים ואת הלוחמות עד כמעט לפתח ביתם, כקילומטר מהבית. לאחר מכן הם חוזרים באותה שיטה, אמנם עולה כסף, אבל הרבה מאוד מגן על חיילי צבא הגנה לישראל, בסופו של דבר גם עלינו. קובי פינקלר, תודה רבה על העדכון הזה, תודה. הספירה לאחור לקראת תאריך היעד של החלת הריבונות החלה, יומיים לתאריך היעד שאותו נקב ראש הממשלה נתניהו, והיום נפגש שר הביטחון בני גנץ עם השליח האמריקני אבי ברקוביץ' לישראל, והוא אומר היום, ה-1 ביולי הוא לא תאריך סופי, וגנץ גם מוסיף, מה שלא קשור לקורונה ימתין ליום שאחרי הווירוס. יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות, את עם הפרטים. ערב טוב ליטל. כן, בני גנץ אכן נפגש היום עם שליחו של טראמפ ושם את הקורונה במקום הראשון. יחד עם זאת הוא אומר שהתוכנית של טראמפ נראית כמתווה נכון לשלום במזרח התיכון. אני עומדת כאן, ניתן לראות מאחוריי את הכפר מרדה, ובכביש שנוסע מאחוריי ניתן לראות את הכביש שמוביל לצומת תפוח. מדובר, אנחנו נמצאים 15 דקות מראש העין, חשוב מאוד להסביר ולהמחיש את המיקומים. ראש הממשלה נתניהו אמר במהלך הלילה בהרצאה שהוא נתן לנוצרים תומכי ישראל, למעשה שהוא מתכוון להכיל את הריבונות תחילה בבית אל, בשילו, נתן גם מספר ביטויים תנכיים וקישר את עם ישראל לארץ ישראל וגם את גורלם של הנוצרים ואת העובדה שהם חופשיים להשתמש במקומות הדתיים כשישראל נמצאת בשליטה של יהודים. דבר חשוב נוסף לומר, נתניהו מצד אחד מעביר מסר לאבו מאזן שיגיע לשבת מול שולחן המסע ומתן, אבל מצד שני מדבר על החלת ריבונות חלקית בשלב הזה, כפי שהוא כבר רמז לפני מספר ימים על נושא הפעימות. בפעימה הראשונה מדובר ככל הנראה על החלת ריבונות של 15% משטחי יהודה ושומרון. בגדול, לפי מה ששמעתי היום גם מראשי מועצת ישע,
אני מאמינה שלא תהיה להם התנגדות ככל הנראה, בגלל שמצב כזה עלול לפגוע ברצף טריטוריאלי שיכול לגרום להקמה של מדינה ערבית, כן. וזה הדבר שהם רוצים להימנע ממנו. כן, כשאנחנו באמת יפעת רואים לאורך כל היום את ההתכתשות הזו בין ראש הממשלה נתניהו לראש הממשלה החלופי בני גנץ, כשבסופו של דבר ראש הממשלה נתניהו אומר שלכחול לבן לא יסי בתוכנית החלת הריבונות. נכון, נתניהו מצד אחד, שוב, הוא אומר מספר דברים, בסופו של יום הוא כבר העביר את המסר הזה גם לפני מספר ימים, שגם עם הסכמתו של גנץ וגם ללא הסכמתו של גנץ, הוא יצליח להגיע עם האמריקנים להסכם. דבר נוסף שחשוב מאוד לציין, האמריקאים הגיעו לארץ באמת לפני מספר ימים, כנראה משום שיש הבנות בין ישראל לאמריקנים. אנחנו צפויים לקבל איזשהו הסכם עד סוף השבוע בין ישראל לאמריקנים, שככל הנראה יובא כבר להחלטת הממשלה בשבוע הבא. יפעת אריאלי, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. המשטרה שחררה היום ממעצר את אלה אל-קטני, בעלה של רואן אל-קרנאווי, שנחשד בהקעתה למוות בעודה בהיריון, לאחר שבמכון לרפואה משפטית לא הצליחו לקבוע חד משמעית ממה נגרמה הנפילה שגרמה למותה. יחד איתו שוחרר גם בן הדוד שנעצר בחשד לסיוע למעשה. הבעל נחשד באחרונה בהמתה בקלות דעת. בשבוע שעבר העריך בית משפט השלום בבאר שבע את מעצרו של הרופא עד להיום, גם מעצר של הבעל הוא ערך. כעת, כאמור, השניים שוחררו לאור הקושי שהתגלה בחקירה ונדרשו להתרחק מהעיר רעת שבה התגוררו למשך 21 ימים. אביה של רואן, שחדה אל-קרנאווי, זכרונה לברכה, אמר לאחר השחרור, הבת שלי נרצחה על ידי אלה, אבל עכשיו כל המשפחה נרצחה על ידי המשטרה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נעבור למאהל מחאת עולם התרבות מול משרד האוצר. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם הבשורה הזו לתושבי יהודה ושומרון. הנחות בנסיעה בתחבורה הציבורית. הלל ביטון רוזן, אתה עם הפרטים? כן, אז החלטה חשובה של השרה מירי רגב הערב, שבעצם מחזירה את אותם הנחות שהיו קיימות עד לפני כארבעה חודשים בתחבורה הציבורית, באוטובוסים, ובתקופתו של שר התחבורה הקודם למעשה הפסיקו לקבל אותם התושבים, ומה שהיה נהוג, משהו כמו 6.5 שקלים לשלם, זה בעצם חוזר אליהם כרגע. ובנוסף, החלטה לא פחות חשובה של השרה מירי רגב, שלמעשה קובעת שקשישים שאין ברשותם רב-קו ומגיעים לאוטובוס ורוצים לשלם במזומן, יוכלו לעשות את זה. זה גם משהו ככה בעקבות הקורונה, אמרו לא להעביר כסף מיד ליד, אבל יש קשישים שפשוט אין להם את האמצעים הטכנולוגיים ואין להם את האפשרות. לא לגמרי מבינים גם איך מוצאים רב-קו. לא מבינים, וגם מלווים לאוכלוסיית העיוורים. יוכלו לשלם במזומן, והדברים שראינו בעבר שמורדים מהאוטובוס בבושת פנים קשישים פשוט לא יחזרו. זו החלטה באמת חשובה ערב של השרה רגב. מקווה שעוד יפעלו כמוה ברגישות לאוכלוסייה הזאת. אין ספק, הלל, תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למאהל המחאה של עובדי עולם האירועים והתרבות מול משרד האוצר בירושלים. מצטרפת אלינו לינדה אביטן, בעלת חברת תאורה והגברה. שלום, ערב טוב. היי, שלום, ערב טוב. כן, אז מצד אחד החזירו היום הגבלות חדשות על התקהלות, ומהצד השני העבירו את הפעימה השלישית שמסייעת לבעלי העסקים. אתם מרוצים? אנחנו מרוצים, כי המאהל הזה קם כדי להשיג דבר אחד, והוא פיצויים. ואת זה השגנו היום, ואני ממש ממש מאושרת. השגנו גם את הפעימה השלישית לעסקים, גם עסקים מעל 20 מיליון, וגם הכי חשוב, זה פעימה לעצמאים. והיום אני מחייכת, אחרי ארבעה חודשים של מאבק, ועד הפעולה עשה פה לילות כימים. הלוויה, הלוויה של המאבק שלנו, הלוויה נלחמה פה במעל, כמו פנטרה שאין דברים כאלו. סליחה.
אנחנו באמת באמת מאושרים. מסתבר שהמחאה הזאת שבאה באמת מעומק הלב, מזעקה אמיתית, לא נשארה בקירות עם האזובים של משרד האוצר, אלא באמת מישהו הקשיב לנו. כשמה זה אומר, לינדה, מבחינתכם המענק הזה של הפעימה השלישית, עד מתי תוכלו לקבל פיצויים? כי כרגע אין לגמרי אופק להתפרצות המחודשת הזו מבחינת ענף האירועים. נכון, כרגע נלחמנו על פעימת מאי ויוני, נלחמנו על הפעימה לעצמאים, לכל אותם פרילנסרים בענף שלנו שקיבלו רק פעימה אחת, וכרגע אנחנו מאוד מודים על ההישג, זה הישג חסר תקדים, לא היה כזה דבר, ואנחנו כמובן נמשיך ונדיין עם הגורמים הרלוונטיים לגבי יולי ולגבי אוגוסט ולגבי עוד הטבות אחרות שלפי ההתקדמות באמת של הקורונה ושל הסגר שכרגע קיים על הענף שלנו. כשראינו באמת לינדה, הממשלה הבינו את זה. כשראינו באמת, לינדה, גם את הצעד החריג אולי שנקטתם באקט מחאה באמצע הלילה מול ביתו של שר האוצר. נכון. אנחנו ישנים פה באוהלים, אני ועוד כמה חברים טובים שלי מענף, 4 שבועות, ואני הבנתי שאם אני לא ישנה, גם הוא צריך לא לישון. ואני כבר לא ישנה 4 חודשים. רק מהדאגות ורק ממה יהיה ואיך יהיה, והענף שלנו קורס. ואני ממש ממש שמחה שמישהו הרים את הדגל. אני מאוד מודה לראש הממשלה ולשר האוצר, מר ישראל כץ, שבאמת נלחמו, העבירו את זה כרגע לאישור הממשלה, והם מעבירים את זה לאישור הכנסת, ואני מניחה שזה ייתן אוויר לכל אותם אנשים שכרגע באמת נמצאים בקריסה כלכלית מאוד מאוד קשה. אתם כבר הבנתם, לינדה, איך ייראה היום שאחרי, או איך ייראו חיי ענף האירועים בצל המגבלות החדשות, בצל הקורונה? הם יהיו מאוד קשים. הם יהיו מאוד קשים. אין לי בשורה משמחת בעניין הזה. עד שימצא חיסון, עד שימצא פתרון כלשהו, אבל אלה הולכים להיות ימים מאוד קשים, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שממשלת ישראל תלך איתנו יד ביד, ואנחנו ננצח את המשבר הזה. כי גם הממשלה הבינו שאם החברות יקרסו והעצמאים יקרסו, הכלכלה תקרוס. ואת זה אני שמחה שהם הבינו. ואני מניחה שאם הסגר יימשך והאירועים יצטמצמו והתקהלויות יצטמצמו, אז כרגע יש לנו פתח להבנה. אנשים מבינים מה זה הענף הזה. המלחמה שלנו ניצחה, כי סוף סוף מבינים לא רק אומנים ולא רק זוהר בעולם הזה, יש פועלי תרבות, 150 אלף איש שהם פועלים של התרבות הזאת. ואני מקווה מאוד שאנחנו נמשיך ביחד, כתף אל כתף, יחד עם ממשלת ישראל, כן. ואני מאוד רוצה להאמין שלא יזנחו אותנו על הדרך. כן, וכמו שאמרת, סוג של נחמה עם הפעימה השלישית והפיצוי הזה לבעלי העסקים. לינדה אביטן, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, תודה. עכשיו אנחנו למרוץ לנשיאות בארצות הברית. הנשיא טראמפ מתרסק בסקרים, ופעילים רפובליקנים בכירים העלו לאחרונה את האפשרות שהוא יפרוש מהמרוץ לכהונה נוספת בבית הלבן. לפי דיווח בפוקס ניוז, הפעילים חוששים כי טראמפ לא יצליח לגבור על יריבו ג'ו ביידן. קובי ברדה, ראש תוכנית גל בשערי מדע למשפט, מומחה לארצות הברית, שלום, ערב טוב. ערב טוב, היי. אז האם יש להשערה הזו של הבכירים הרפובליקנים אחיזה במציאות? קודם כל אני רוצה להזכיר לכולנו שזה לא פעם ראשונה. אנחנו כבר היינו בתרחיש הזה באוקטובר 2016. אותם בכירים לכאורה של המפלגה הרפובליקנית אמרו שיכול להיות אחרי הפרשת הקלטת המפורסמת, שיכול להיות שכדאי להיפרד מהנשיא. לכן בהקשר הזה אני לא מרגיש שיש פה איזשהו משהו חדש. גם הפיגור בסקרים, אם אנחנו מסתכלים על חודש יוני 2016, היה בדיוק הפיק של הסקרים, ולכן אני חושב שצריך לקחת את זה בערבון מוגבל. איך מסבירים שם באמת בארצות הברית את ההתרסקות הזו של טראמפ בסקרים? אני מניחה לאור הטיפול הלקוי במשבר הקורונה, המהומות שפרצו במדינה בעקבות רציחתו של ג'ורג' פלויד.
כן, כל אלה הם בהחלט איזשהו סוג של היגיון, איך יכול להיות שיש ירידה כזאת, התרסקות כזאת בסקר גלופ, 10 נקודות בתוך מנעד של סקר אחד. אבל אני מציע תמיד לזכור ולבדוק שני דברים שהם מאוד מאוד חשובים. אחד זה נושא איסוף הכספים. באיסוף הכספים הוא מוביל כמעט פי שתיים, טראמפ קרוב למיליארד, ביידן אזור 520, וגם בחודש מאי הקודם עדיין יש רווח של 4 מיליון פער באופן יחסית על, על ביידן. וגם היום הגדול ביותר בהיסטוריה הם 14 מיליון דולר היום, הולדת של נשיא טראמפ לפני שבועיים, ככה שבמדד הזה הוא עדיין עומד ממש ממש חזק מעל זה. כן. וגם משהו שפחות מדברים עליו בתקשורת, הרבו לדבר בתקשורת על אוקלהומה ועל זה שלא הגיעו הרבה אנשים, וזה היה כאילו מעין מדד ש... טראמפ בדרך להתרסק. ובכן, לפני שלושה ימים אותו רלי באריזונה היה מפוצץ הרבה מאוד אנשים, וכשאני מסתכל על כמות האנשים שמגיעים לכנסים של טראמפ ביחס לאירועים המאוד קטנים המצופים שגם אליהם לא מגיעים הרבה אנשים בצד של ביידן, אני חושב שצריך תמיד להסתכל על הדברים האלה גם כן כשמנסים לנחש לאיפה הולכת מערכת הבחירות של הכיפורים הסתם. השאלה אם הנשיא טראמפ לא צריך לחשוש מהעובדה שג'ו ביידן מוביל בשש מדינות מפתח. אז כמו שאמרתי, קודם כל לדעתי הדבר הכי חשוב להסתכל עליו בבחירות האלה, בחירות הקורונה, שבהם יידרשו לפחות 2 מטר הפרדה בין אחד לאחד, ובאמצע נובמבר תורים של 2, 3, 4 בלוקים בשביל להצביע, זה מי בעצם הפייס שלו יותר אנרגטי. עכשיו, אין ספק בכלל שאם יש אנשים שמצביעים בצד הדמוקרטי, הם מצביעים יותר משנאת טראמפ מאשר מאהבת ביידן. בסביבות 32% אמרו שהולכים להצביע בגלל שהם כך אנרגטיים בקשר לביידן. ואני נוטה לחכות לראות את מי הוא ייקח בטיקט כסגנית נשיא. אם הוא יביא לסגנית הנשיא המועמדת מישהי שהיא פרוגרסיבית, שמדברים על ראש עיריית אטלנטה, כמועמדת משמעותית, אישה שחורה, שנתנה איזשהו נאום מאוד משמעותי לפני 3 שבועות, יכול להיות שהבייס משמאל יגיע, הפרוגרסיבי יגיע וייצא ויצביע לקלפיות. נכון לעכשיו, הכל נראה מאוד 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 קבוי בצד הדמוקרטי, והיותר זה שנאת טראמפ מאשר אהבת ביידן, שאגב לא יוצא כמעט להופעות ציבוריות. כן, אז אנחנו כאמור נמתין למינוי של סגנית הנשיא, ואחר כך ניקח ממך הערכה הזהירה שלך איך יסתיימו הבחירות בנובמבר. קובי ברדה, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב, תודה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה. מיד אחריה נעבור לשוודיה, המדינה שהחליטה שלא להיסחף אחר הבעלה העולמית סביב נגיף הקורונה. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, ולפני שנעבור לבדוק איך שוודיה מתמודדת עם נגיף הקורונה, כאן אצלנו מנכ״ל משרד הבריאות הנכנס במסר מאיים לציבור. הלל, אתה עם הכותרת הזו. כן, אז מנכ״ל משרד הבריאות באמת בדקות האחרונות אומר אמירה מעט מאיימת, אם אפשר לקרוא לה ככה, שאם בעצם למעשה הציבור וגם שאר משרדי הממשלה לא יענו לדרישת משרד הבריאות ולהנחיותיהם, אנחנו עלולים לספוג מאות של נפטרים מקורונה. הדבר הזה גם מצטרף לאיזושהי אמירה באותו סגנון וכיוון של שר הבריאות היום בקבינט הקורונה, שלמעשה על פי דיווחים אומר שם לשרים, אני לא רוצה שתהיה כאן אופוזיציה, בסופו של דבר המאמץ שלנו צריך להיות משותף, אני לא צריך לחשוף אתכם לנתונים קשים בכדי שבאמת ניישר קו. אין כאן מקומות שאחד ימשוך כל אחד לכיוון שלו. שאולי באיזשהו מקום משרד הבריאות הבין שהוא לא יכול לסגור שוב חזרה את המשק בשל הגירעונות הכלכליים הגדולים, אבל הוא כן צריך לשלוח איזשהו מסר מאיים לציבור, כי סוג של חזרנו לשגרה. אז אם אני כרגע באמת מכניס כאן את הפרשנות שלי, אני חושב שמשרד הבריאות יכול, ויש דברים גם שהוא צריך להחליט לסגור. למשל, היום 50 נדבקים בתל אביב, אבל אף אחד לא מדבר על זה שהיא עיר אדומה, ואף אחד לא מדבר על להטיל שם מגבלות ספציפיות. ועוד 55 נדבקים באשדוד, גם נכון, שם המספרים אבל עולים. אבל דווקא שם, בשכונות דתיות, כן מדברים על להטיל סגר. כמובן ששר הבריאות אומר, אני דוחה את זה ביתר שעת, על ככה שיש איזשהם אוכלוסיות שיותר קל להטיל עליהם הנחיות, אבל הלכה למעשה זה פשוט קורה. אז אני חושב שפשוט משרד הבריאות כרגע פשוט חושש להטיל חזרה הגבלות וסגר. בסופו של דבר,
637 נדבקים. זה מספר שלא היה כאן מימי פסח. שם באמת הלכו כמעט לסגר מוחלט. אני לא יודע אם זה הפתרון באמת, אבל מה שבטוח, יש איזשהו חשש במשרד הבריאות, מאיזושהי גל של ביקורת ציבורית. כן. ואני לא בטוח שאנחנו צריכים להגיע למצב קיצון בשביל שוב פעם להטיל את אותם הנחיות. שזה באמת הזמן שכל אחד ייקח אחריות אישית. הקורונה פשוט לא תיעלם. ויבין שכולנו חלק מה... הקורונה לא תיעלם אם השיא של החום הזה של יולי-אוגוסט לא אפילו בולם אותה במקצת. אף אחד לא רוצה לדמיין מה יהיה כאן בתחילת החורף. אנחנו מדברים על עוד חודשיים מהיום. תודה רבה, הלל. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לשוודיה, המדינה שהחליטה שלא להיסחף אחר ההיסטריה העולמית סביב נגיף הקורונה, ולדבוק במדיניות שתפחית את הפגיעה בכלכלה השוודית. אנחנו אומרים ערב טוב לליאור הלוויין, שליחה בקהילה היהודית בגטבורג, שוודיה, שלום. אהלן, ערב טוב. אז נגיף הקורונה הביא למותם של 5,000 אנשים אצלכם במדינה, ועדיין בשוודיה לא ממהרים להכות על חטא. לא, ממש לא. אני גם שמחה שאת אומרת את זה, כי מלא כלי תקשורת בישראל ובעולם פרסמו שבשוודיה מתחרטים, וזה לא מתחרטים. מקבלי החלטות בשוודיה ממסגרים את זה בצורה מאוד פשוטה. האסטרטגיה הייתה נכונה, היו טעויות נקודתיות, אבל בעיקרון לא טעינו והיינו עושים את זה שוב. אולי אם היינו יודעים כמה דברים, היינו קצת משנים, אבל... בגדול שלמים עם ההחלטות. כלומר, המספרים הגדולים הללו של ה-5,000 נפטרים לא השפיעו על הממשלה שם בשוודיה? לא. חלק מהמסגור הזה שאמרתי זה שאומרים, כן, הרבה מהתמותה היא בבתי אבות, שזה נכון, ואנחנו יודעים שהייתה לנו פשלה עם בתי אבות, אז כאילו בכלל לא מתעסקים בזה. אז בעינייך ממשלת שוודיה צדקה כשהיא החליטה לא להטיל סגר? תראי, אני חושבת שקל להתמקד בסגר אולי, ויכול להיות שהשוודים צדקו שהחליטו לא להטיל סגר דווקא, אבל אני אומרת, אוקיי, לא הטלתם סגר, אבל המשיכו להכניס אנשים מאיטליה ומאיראן, גם הרבה אחרי שידעו מה קורה שם, ולא בדקו אף אחד, ולא הצטיידו בציוד מגן, כאילו חוץ מעניין הסגר היה המון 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 דברים שבעצם שוודיה לא נערכה בהם, וכשהיא גילתה שיש לה חוסרים זה כבר היה קצת מאוחר מדי, רק לפני 3-4 שבועות בערך, התחילו לבדוק תם אנשים, וכל מי שרוצה יכול לבוא ולהיבדק, ורק במחוז סטוקהולם, וכבר המעבדות קורסות, והעובדים כועסים מאוד על האומץ שנוצר. לקח בערך חודשיים להשיג בדיקות לצוותים של בתי חולים, לצוותים של בתי אבות וחלקם עד היום אין ציוד מגן, כאילו הבעיות ששוודיה התמודדה איתם, הם גם סיפור מתגלגל וגם הם הרבה הרבה יותר גדולות מהשאלה כאילו מה היה קורה אם היינו עושים סגר. כן, כשכאן בארץ כל הזמן בוחנים את מספר החולים המונשמים, את מספר החולים הקשים, כלומר זה סוג של אומדן, מה קורה שם אצלכם בשוודיה? אז קודם כל מספר המונשמים יורד, אני חושבת שאנחנו בערך ב... באזור ה-200, אבל אני לא עוקבת בדיוק בימים האחרונים על המונשמים. זה גם קצת חמקמה, כי הרבה זמן לא השפזו אנשים מסוימים, חלק השאירו במוסדות יהודיים, כאילו המספרים לא היו ממש מוחלטים. מה שכן, שמעתי את הדיווח הרגע של הלל, שהוא אומר שגילו 55 חולים חדשים, אז רק בשביל הפרופורציה, בשוודיה הכריזו היום על עוד 30 נפטרים. כן. אז... כאילו, כשכולם אוכלים סרט על הגל השני, אנחנו עוד בנחת מסיימים עם הגל הראשון, סופרים את מתינו. כשאיך באמת ליאורה נראים החיים שלכם שם היום? כשכאן אצלנו עוד יש סוג של הגבלות על אירועים, חתונות, עד 250 איש, מה קורה אצלכם מבחינת ההגבלות? ההגבלות די נשארו אותו דבר, איסור התכנסות מעל 50 איש, אבל יצוין שבשוודיה החתונות הרבה יותר קטנות בכל מקרה, אז כאילו זה לא איזה אישו בנושא החתונות. אבל כן, אירועי תרבות וכל הדברים הגדולים, הקיץ בשוודיה הוא אירוע מאוד חשוב, כי יש לנו חודשים ארוכים וקשים של חורף, אז מצד אחד הרבה מהאירועים החשובים של הקיץ והדברים שאנשים מחכים להם בוטלו, ומצד שני אנשים בחוץ, כאילו יש איזה גם אמונה שהשמש... מנצחת את הקורונה. כן, היה כל מיני מחשבות אם להגביל או לא להגביל נסיעות בתוך שוודיה, בגדול ההנחיה היא מי שבריא יכול לנסוע, אין שום בעיה. ומה שבעיקר מעניין עכשיו את השוודים זה להיעלב מזה שדנמרק ונורווגיה לא פותחות את הגבול לשוודים.
כן, כשזה בהחלט סיבה להיעלב ממנה, אבל אני באמת, רוצה לשאול אותך, כי יכול להיות שאולי התרבות שיותר שומרת על ריחוק בין אישי, היא זו שנותנת לכם סיבה לאופטימיות? מה שלנו אולי פחות יש כאן בישראל. ברור שבנו על זה בשוודיה, וגם אמרו כל הזמן, בשוודיה יש ריחוק חברתי טבעי, אין שום בעיה, אבל אני חושבת שזה דבר אחד לדבר על תרבות כללית, אבל אנחנו יודעים שבנגיף שהוא כל כך מדבק, זה לא משנה מה הקוד התרבותי, זה משנה אם יש, אפילו אם יש כמה אנשים שקצת יותר נצמדים, או שיש רכבת קצת יותר צפופה, או שיש תחלופה גבוהה של אנשים שנכנסים לתוך איזשהו מבנה, אז אנחנו כבר יודעים שזה משפיע, ולא משנה כמה אנשים סתם ככה לא נצמדים אחד לשני בתור. אז זה דבר אחד. וגם אחת הביקורות שנשמעו פה על הממשלה זה שכאילו יש איזו תפיסה מאוד הומוגנית של מהי תרבות שוודית, אבל רבותיי, קיבלתם 800,000 מאגרים, ואליהם יש תרבות אחרת. אולי הקודים שאתם בונים עליהם לא קיימים כבר בכל האוכלוסייה השוודית. נכון. מה לגבי עטיית מסכות? האם יש שם חובה כזו אצלכם? לא מאמינים במסכות. האפידמיולוג הראשי אמר שהם לא הוכחו כיעילות, ולהפך, מישהו עם תסמינים עלול לצאת מהבית כי הוא חושב שהמסכה מגנה עליו, אז אין פה מסכות. שזה אגב סבבה. מעניין. איך נראים חיי הקהילה שלכם שם, חיי הקהילה היהודיים שם בצל הקורונה, חגיגות, תפילות, איך זה נראה? זהו, זה נורא מבאס, כי ברמה העקרונית אין בעיה לפתוח את בית הכנסת עם עד 50 איש, אבל רוב חברי הקהילה שלנו מבוגרים, ומי שלא יש לו הורים מבוגרים, אז ביטלו את התפילות כבר אחרי פורים, ואין התכנסויות. גם בית האבות של הקהילה כאילו סגור, אין יוצא ואין בא חוץ מהצוות, ועשו שם בדיקות לעובדים וכו'. ברוך השם, גם לא נפטרו פה מקורונה. כאילו, לעומת הרבה קהילות בארצות אחרות שהושפעו מהמדיניות שם, ביהדות שוודיה, אני חושבת שמדברים על בערך 20 אנשים שנפטרו מקורונה. כן, ליאורה לוויאן, תמשיכי לעדכן אותנו ולדווח לנו מה קורה שם בשוודיה. תודה רבה לך, תודה. תודה, לילה טוב. לילה טוב. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וברבע לעשר, האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.